אוקיי, אני יודע שאתם יודעים איך אני נראה, אבל הכנתי לכם את זה אתמול כי רציתי, בקשה שאני אדבר איתכם על עיתונות דאטה. ובואי נעשה נתונים על זה, לקחתי אתמול בערב זמן לחשוב על הגלגולים השונים שלי כעיתונאי, ואיך דאטה קצת שינה את הצורת העבודה שלי, ואיפה אני היום. והגעתי לכמה תובנות, בעצמי, עם עצמי, אז מקווה שתהנו מהם. אז אני התחלתי ככתב כנסת של כלכליסט, זה 2009, אתם מזהים אותו? כרמל שאמה, הוא כבר התחלף כמו 80 ח"כים אגב התחלפו מאז 2009, מאז שהתחלתי. היום התפטר עוד אחד. היום? מה? דני עטר התפטר עכשיו. כן, קק"ל. אז התחלתי ככתב כנסת מסורתי של כלכליסט, הייתי הולך כל יום לכנסת, בעיקר שני שלישי רביעי, יושב בוועדות, מדבר עם ח"כים, מדבר עם מקורות. אתם יודעים, עבודה קלאסית, מנסה לחלץ כמה שיותר מידע מעניין, וזה עבד אחלה, כמו שזה עובד כבר עשרות שנים. ואיך מעבירים שקף פה? ואז נתקעתי. אוקיי, והיה שם כל מיני דברים מגניבים שמצאתי דרך מקורות, אגב, הגלידה, שזה בסופו של דבר היה מסמך שנמצא במאגר הפטורים, זה הכל הגיע בכלל מסיפור כזה עיתונאי מצחיק קלאסי, הלכתי, החלפתי ספר בירושלים, ישבתי אצל ספר חדש, ממש במקרה, וישב שם מישהו שרחוקת משפחה שלו עבדה במעון ראש הממשלה, היא אמרה שבדיוק שרה נתניהו הגיע הביתה עם סדינים חדשים שעלו 19,000 שקל, זה 2010, אז אף אחד לא ידע לך מה זה מעון ראש הממשלה, אני נדהמתי, אני זוכר שפידלתי הביתה ממש מהר, שלחתי שאילתה, האם זה נכון שהיא רכשה סדינים 19,000 שקל, לא היה לי אז מקורות במעון או משהו כזה, הם לא ענו, לאט לאט הבנתי שדרך יחידה זה חוק חופש המידע, אז עוד אף כמעט עיתונאי לא ידע מה זה בכלל ב-2010, ואיכשהו כבר מי סיפר לי על זה, הגשנו בקשות חופש מידע כבר על כל ההוצאות של המעון, כך קיבלנו את ראינו את הגינון, את הרכישות, את המזון, את הדברים המטורפים האלה. זה גם מה שהוביל בהמשך, לזה שמקור שלי שעבר על המאגר הפטורים, שבטח הרבה פה חבר'ה בסדנה יודעים מה זה, כי אתם גם הנגשתם אותו, אז אף אחד לא עבד על זה, הוא ראה את ההוצאה לגלידה, וידע שאני מתעסק במעון הזה, העביר לי את זה, וזהו, וזה אחלה סיפור שגם ממנו התחלתי להבין שאני צריך לעבור לעיתונאי דור שני, גם לעבור על מאגרי מידע שמסתתרים שם, יש לנו כבר ספור סקופים שאנחנו רק צריכים לדוג מהם. ואני עובר היום כל שבוע, אתם יודעים, על כל ההצעות חוק החדשות, הפטורים, התקציבים, יש כבר היום המון המון מידע ברשת, פתוח, אתם יודעים את זה, זה מרוכז באתר שלי, באתר שלכם, איפה לא. וזה אחלה דרך להוציא סיפורים. כמובן שעם כל כך הרבה מידע, אז צריך, אני צריך להתפתח לשלב של גם איך לחלץ ממנו את הדברים המשמעותיים. דרך אחת זה פשוט לעזר במתכנתים, במתנדבים, יש לי במאים של שקיפות בערך כ-200 מי שנרשמו לעזרה, זה למשל אתם רואים, קיבלנו, הצלחנו להוציא עכשיו מהכנסת את ההוצאות קשר עם הציבור, אתם מכירים את זה כל שנה מי השיאן של ההוצאות קשר עם הציבור של הכנסת, אבל לראשונה קיבלנו השנה את כל ההוצאות המפורטות, את הספקים, בדיוק לאן כל שקל הולך, ומצד אחד זה נראה כמו התפלות, מצד שני אנחנו רואים, פתאום ראיתי יש לנו, לא יודע, 7,000 חשבוניות שאחת מהן היא פאינה קירשנבאום ששילמה על החזקת בלוג, הבלוג הזה לא קיים, ואז גם ראינו שזה אחד עזר לי, וראינו שמי שעשה את הבלוג בדק מדיה בעם, מישהו שעכשיו נחקרים בפרשת ישראל ביתנו לכל מיני שירותים שהם נתנו למדינה, לחטיבה להתיישבות, ולפאינה קירשנבאום שלא באמת ניתנו, והם לקחו על זה מאות אלפי שקלים, אז ככה אולי סגרנו פינה למשטרה. בזכות ההוצאות קשר אחר, הראינו להם, הנה עוד מה שהם... כי היה חסר, אגב, היה באמת חסר קשר בין פאינה לחברה הזאת. אז רק שתדעו שהדברים האלה יוצא מהם אחלה סיפורים. אני כמובן עושה... אני עושה גם בדיקות רוחב. זה סרטון שממש על השבוע שעבר, בדמרקר. בכלל יש תמונה הזאת להראות לכם, כי יש פה כתוביות, שבאמת בדקתי עם הסטנדרט הציבורית, כל הסיפור של יועצים חיצוניים, והנה אני נדהם. כי הסדנה גילתה, הם עשו פשוט פילוח עם אלגוריתם ככה, ש-2047 פעם היו התקשרות עם יועצים חיצוניים בשלוש שנים האחרונות. שזה המון. למה זה המון? למה זה המון? כי זה כל שנה הולך וגודל, ופעם כל הידע היה נמצא במשרדי הממשלה, והיום מיקור חיצוני פשוט הוא, לטעמי, הוא אינסופי, נגיד הסרטון אחר שעשינו לפני שבועיים, זה על השירותי גינון במשרדי הממשלה. רק על הגינון, שגם זה הסדנה עזרה לי להוציא,
ואתה רואה שם את כל מחזורי השירות, איך הם הופרטו. מצד אחד הגינון עושה אותו גנן חיצוני. מצד שני מי שמפקח על הגינון עושה אותו יועץ חיצוני. שמי שעושה אותו, גם יועץ חיצוני עובד אצל הגנן. זה בגלל שבמשרד ראש הממשלה אף אחד לא בדק. מי שכתב את המכרז לגינון זה גם יועץ חיצוני. כלומר אפילו מי שכותב את המכרז היום יוצא למכרז. השאלה. ולדעתי יש לזה כל כך ברמות גרועות, אחד ששום ידע לא נשאר בממשלה, שתיים ניגודי עניינים מיסטריים, ושלוש בזבוז כספי. כן. השאלה, למה הם פונים למיקור החיצוני של הייעוץ? זאת אומרת, האם הייעוץ הממשלתי הוא לא מספיק יעיל? רוצים להראות שהממשלה הכי יעיל. יש, זה באמת שיחה שלמה שדיף שתעשו גם עם שאול אמסטרדמסקי, הם יגידו לכם שזה הכי, הוא עשה על זה אינספור כתבות, תקראו. הסיבה הראשונה שהולכים לייעוץ היא שזה פשוט הכי קל וזה הכי מקצועי, אבל זה יוצר ממשלה חלשה, ממשלה רזה, אבל פשוט כל הכסף הולך לגורמים חיצוניים שיש להם עוד לקוחות, ולדעתי זה פשוט בסוף גורם נזק לנו. זה בגלל שהיועץ החיצוני מחויב לזה ששילם לו, כמו שהיועצים המשפטיים של העיריות שהם מחויבים לעירייה, ואם תבדוק את הדברים אז אתה תראה. נכון, אבל אתם מבינים שגם מי שיועץ חיצוני במשרד ממשלתי יש לו גישה למקבלי ההחלטות. אם נגיד יובל שטייניץ נעזר לפני כמה שנים בהגנה מפני דוח המבקר בעורך דין צבי אגמון, והוא משלם לו מכספנו, אז בואו, לאגמון זה כלום, הוא קיבל 50,000 שקל, אבל עכשיו צבי אגמון, אנחנו יודעים את זה, אבל תחשבו כמה כאלה שהם קשורים לשרים, יש להם גישה אליהם, מדברים איתם, הם פעם באה ששטייניץ רוצה להביא רפורמה שאחד מהלקוחות של אגמון נפגע ממנה, אז לא נראה לכם שיהיה לו דלת פתוחה אצלו? קיצור, אז הדבר השלישי היה, הדור השלישי שהגעתי אליו זה באמת עיתונות שלא חייבת מקורות, היא נשארת על מאגרי מידע ועל כאלה, כמובן שאני עושה הכל במקביל, אבל זה גם לא כל כך עבד, כלומר זה עובד, אבל עדיין אני מרגיש שהשינויים הם אמיתיים מדי, אנחנו צריכים חוקי שקיפות, אז אני מחפש כל הזמן דרכים להנגיש את מה שקורה בכנסת, מה שקורה בממשלה לכולם, אז כתבתי גם ספר, כמו ששבי אמרה, לפני שנתיים, נסתה שבכל זה תמונה שלי זה במקרה, אבל פה אני, זה כתובה שאתה במעריב, אז חלק מכם אולי מכירים את הספר שנקרא המשקל, זה ספר מתח שקורה בכנסת. אמרתי, אוקיי, אנשים כמו אמא שלי לא באמת יודעים מה קורה במשקל, הם לא מבינים מה זה יועצים חיצוניים, מכרזים, עוזרים פרלמנטריים שהם לוביסטים, אז כתבתי ספר שמתחיל בגופה. יש גופה במחסן הכנסת, ובזמן שהקוראים מנסים לפענח מי רצח, למה, האם זה יו"ר הכנסת המושחת, במקרה יו"ר הכנסת, אז הם בעצם לומדים איך ועדת השרים לחקיקה עובדת באפלה, איך אין שקיפות על האינטרסים הסמויים של הח"כים וכולי. אז זה היה ניסיון חביב, אבל הוא גם לא גרם לאנשים להתפרץ על דלתות הכנסת ולדרוש שינוי. ואז עברתי עוד שלב, אולי אני במקום לחשוב כל הזמן מה הציבור רוצה, אני אשאל אותו. אז אמרתי, אני מגייס כסף לפני שאני הולך ומתמקד רק בשקיפות, אני אגייס לזה, אני אבדוק אם יש לזה ענות. אז פתחתי פרויקט ב-Head Start, שנקרא 100 ימים של שקיפות. ביקשתי 100,000 שקל, שנראה לי סכום גרנדיוזי ופנטסטי. ואתם יודעים, אומרים ש-Head Start זה טוב לכל מוצר, כי במקום שאתה מייצר אותו ואז בודק עם טענות, אתה בודק ככה מראש. אתה מבין בכלל את את הראש של השוק. אז יש לזה ביקוש, נכון? וצריך לגייס כ-180,000 שקל כבר. ואז זה השלב הראשון של לשאול באמת את הציבור אם זה בכלל מעניין אתכם. ואחרי זה, בשנה האחרונה אני עושה כל מיני פרויקטים קטנים שהם גם להשתמש בציבור כמקורות. ולא פשוט לשאול אותם האם אתם עובדים בלשכת ראש הממשלה, אלא להוציא תחקירים למיקור המוני. א', כי זה פשוט עוזר לי, למשל, אני רציתי לבדוק לכמה דירות יש לח"כים. אז אני התחלתי להפעיל חוקרים על זה, זה עולה אין סוף כסף. אז למה לא פשוט לעשות קול קורא, שאולי נראה, אולי נראה מצחיק, אבל בזכותו, אתם מבינים מה זה אומר? שאלנו אנשים אם הבעלי בית שלהם הם ח"כים. במקום ללכת לעבור ח"כ וחוקרים ומה לא. ואתם חושבים אולי שזה אולי רדוד, אבל בזכות זה למשל הגענו לכך שחיים כץ, שר הרווחה, יש לו המון רווחים, יש לו איזה 4 דירות שהוא מזכיר בנפרד, שזה בסדר גמור, אבל אז שאתה חופר, אתה רואה שהוא מצביע נגד חוקים שיכולים להטיב עם סוחרים. בלי גילוי נאות, בלי כלום. והעובדה שאנשים, שהציבור השתתף, נתן לזה הרבה יותר תהודה. כי כמובן כל מי שהדליף לנו הדירה אחרי זה ליווה את זה, וידעתי אותו והפיץ את זה,
או זה נגיד פרויקט שאני עושה עכשיו, גם כשאני משתמש יותר בציפ, כן? איפה אתה הפצת את זה? איך זה הגיע? הפצתי את זה בפייסבוק, בצינור לילה, ואולי בעוד מקומות עשו על זה פולה, אני לא זוכר. זה רק מי שבעצם מחובר, יכול... נכון, נכון. נגמר הבטריה? הלו? לא משנה, אתם שומעים אותי, נכון? משתיקים אותי. כן, משתיקים אותי. אז... אתה אומר, אבל שאלה, מה האינטרס של הסוחר לבוא ולשתף אותך במידע? כי החבר כנסת מחר יכול לזרוק אותו מהעירה. נכון, אז באמת הרוב אלה שהחליפו לנו זה כאלה שכבר עזבו את הדירות. שלא פוחדים, או שיש כאלה שאנחנו מצליחים לטשטש את הזהות שלהם, ואם יש מישהו שאומר לי, אני עכשיו גר, אני תדע את זה, אבל אל תחשוף, אז זה גם טוב לי, שאם זה יתחבר לי משהו אחר או בעתיד, אבל זה באמת מפחיד, חלק מהאנשים לא עובד. הלו? טוב. אתה רוצה לעשות משהו בזה? זה עובד. שומעים? אבל אתם שומעים אותי ככה? שומעים. אוקיי, אז ככה. אז אנחנו מבקשים מהאנשים... לחשוף, לעזור לנו בחשיפות, זה גם נותן לי המון מקורות וזה גם נותן לציבור להשתתף ולהרגיש חלק מזה וכאמור מוביל לתוצאות של ממש, זה נגיד פרויקט שאנחנו עושים עכשיו. אני רוצה לתעד כמה שיותר פגישות של נבחרי ציבור עם אנשים שרלוונטיים ליצירת המדיניות שהם לא חושפים בעצמם. היום כשלושה אנשים, שלושה נבחרי ציבור חושפים את היומן שלהם. אני רוצה שכל השאר, לדעתי יש לי זכות לגיטימית לתעד אותו, כל את זה במקומות ציבוריים, ואתם שמעתם את ההרצאה על הזכויות, אז אני יכול לצלם אותם במקומות חיצוניים. אז אנחנו עכשיו, כמאה אנשים נרשמו לפרויקט הזה, יש לי קמבצית שנקראת מיכל פורט, היא משבצת אותם בבתי קפה כמו דובנוב 8, מקומות שאנחנו יודעים שהם יושבים בהם. אני יודע שלא נפיל שם את הפגישות הכי חשובות, אני חושב שזה חשוב לנראות, ואנחנו... עובדים עכשיו על ההנגשה של המידע שאנחנו אוספים שם. מבחינה חוקית, אין זכות ל... אין זכות להזנת סתר. לא, לפרטיות... הרי יש להם גם פגישות אישיות, אני מניח, שהם לא... לא, לא, זה בגבול האתי השאלות פה. הדבר הכי שלי אסור לעשות זה להקליט אותם, להקליט שיחה שאני לא חלק ממנה, אבל קודם אני מצלם פגישה מבחוץ, כמו פפראצי. הבעיה שרוב הפפראצים היום עובדים על בר רפאלי ולא על אביגדור ליברמן. למרות שאני חושב שאביגדור ליברמן הרבה יותר רלוונטי למציאות היקרה והאכזרית שלנו. עוד דברים שעזרו לי לשתף אנשים זה למשל, יש לי עכשיו תקציב. אני מרגיש עיתונאי מסוג ממש נדיר, אז... אתם יודעים כמה קשים החיים של חושפי שחיתויות בישראל? רובם מפוטרים, נרדפים, מה לא. אז אמרתי, למה שלא ניתן להם רשת ביטחון? בגז כולם חושבים שמשהו שם מסריח, אנחנו לא אומרים שמשהו מסריח, אז זה נראה ככה, לא? יש להם פגישה, אני שרוצה לבוא. לכו לשם, או שהצטרפו אלינו, אז הצענו גם סכום לזה, וגם זה יצר, אתם יודעים? בגיטרה בימה, בשבע בערב. תראה, דווקא הבאת דוגמה מצוינת את הגז. יש נתון שזה שווה טריליון שקל. מה עשיתם ולהפיץ את המידע הזה בציבור? טריליון זה מיליון מיליונים. טוב לתקוף חברי כנסת, לגלות את השחיתויות שלהם, אבל זה בא מהטייקונים שמשחדים אותם. אז למה לא לתקוף את הטייקונים? בואו תראה לי דוגמאות. אני לא אתקוף את הטייקונים בחיים, כי אני אתקוף אותם בפייסבוק, ואני לא חושב שהם אחראים כמו נבחרי ציבור, כי טייקונים המטרה שלהם זה להשיא רווח. נבחרי ציבור המטרה שלהם היא לשרת ציבור. רגע, רגע, מותר להם לגנוב? זה שחיתות חוקית, השאלה אם היא מכשיר את זה. אבל עזוב, זה מה זה דיון, אחרי יש לי סוף אבלות... אני אומר, מידע פשוט, אני שואל אנשים... אבל אני איתך, אני עושה את מה שאני יכול במסגרת שלי. מה שווי הגז? כן. לא יודעים, אומרים הרבה, אף אחד לא יודע שזה שווה מיליון מיליונים. טריליון זה מיליון מיליונים. אף אחד לא, ברגע שיקמתו... אתה צודק, ויש ארגונים שקמו להנגשה של המידע הזה. זה יכול להיות שהציבור יתעורר. אבל אם מדברים על גלידה, שזה חשוב, או לא צד, ממלאים את העיתונות בסיפורים האלה, אז לא ממוקדים במה שמשפיע על כולנו באופן משמעותי. תשמע, אם אני אחשוב כל פעם על סדר עדיפויות למה חשוב ולא, אני לא יוצא מזה בחיים. ברור שיש נושאים ששווים יותר, אבל אני לא עיתונאי גז. יש כתבים שעוסקים בעיקר בזה. אני מתעסק בממשלה, אני חושב שהיא אחראית להכל. וזה הפרויקט ה... מה? הגלידה תפיל את הממשלה בסוף. גם, כמעט, למרות שיש טוענים שזה מה שהביא את ביבי לקדנציה... טוב, תראה, אתה עובד בארץ, יהיה נחמד אם תדחוף אותם קצת, גם... זה פה עוד משהו עכשיו שעשינו, רצינו, היה את הקונגרס החברתי, שריכז 20 ארגונים לשינוי חברתי, והם שאלו אותנו מה אנחנו יכולים לעשות,
כדי להשתתף בו, זה קונגרס שנועד להנגיש את מחירי, להוריד את מחירי הדיור כמטרה סופית. אז אמרנו, בואו נראה איפה גרים החקים. אנחנו לא אומרים שבית כזה או אחר זה רע, אנחנו לא יודעים איפה הם גרים בכלל, חוץ מראשי המפלגות. אז פרסמנו קול קורא בפייסבוק, השגנו את כל הכתובות שלהם, ולא פרסמנו שום כתובת, אבל אמרנו, הנה השכונות שבהן חסר לנו, יש חק ואין לנו תמונה שלו. ושלחנו את הציבור ללכת לצלם בתים, וזה שוב, החשיבות פה מבחינתי הייתה יותר מלהשיג את התמונות, זה שהציבור יוכל להרגיש עיתונאי בעצמו. אנחנו כמובן, עלינו זה הצלבה, השגנו את התמונות מהם, שלחנו לחקים לאשר שזה באמת הבית שלהם, וסתם איזו תגובה מצחיקה, בתוך התערוכה הדפסנו את כל הבתים, אז נגיד אילן גילון ראה את התמונה ועם עט סימן רק חצי מהבית וכתב רק זה שלי, שלא יחשבו שממש עשיר, לא שיש בזה משהו רע. וזה סתם דוגמה שראיתי אתמול והייתי חייב לדחוף פה, כי זה כמו הדוגמאות של הסדנה, זה פשוט מקסים לכמה ש... זה נקרא Public Power Journalism, שמשתמשים בציבור כעיתונאים, הם באמריקה לא סופרים את מספר ההרוגים מאלימות משטרתית, או בכלל, מפעילות משטרתית. אין שום נתון כזה. אז דווקא הבריטים, הגארדיאן, פרסמו קריאה לאמריקאים לדווח על כל רצח כתוצאה מפעילות משטרתית שהם יודעים עליו, בשכונה שלהם. הם שוב, הם אלה שמבדים, הם אלה שמצליבים. אתם רואים, עד השנה נהרגו כבר, זה מתמול, 1,019 איש משוטרים אמריקאים. אין את הנתון הזה בשום מקום אחר. יש שם למטה פירוט של כל הרוג, ואני ממש חושב שזה טוב, כאמור, גם כדי שהמידע יהיה חשוף, וגם שהציבור יהיה לו אכפת. ועכשיו אני מגיע ל... זה היה כמובן הדור השלישי שלי, ועכשיו אני מגיע לדור הרביעי שלי, כי חשבתי על זה הרבה בשבוע האחרון בעיקר, על זה שמה אני בעצם יודע, שמה שחשוב זה בתי החקים, או הוצאות, או היועצים חיצוניים, למה אני כזה יומרני וחושב שכל המידע נמצא אצלי? עזבו את המידע, את הכיוון, מה לחקור בכלל? אז דבר ראשון, פרסמתי בפייסבוק לפני דקה, איך שעליתי, לחצתי על הפאבליש, כאילו עליתי לפה, אז תיכנסו שנייה לפייסבוק שלי, תעשו לייק לפוסט הזה כדי שהוא יקבל כמה שאתה תפוצה, הפוסט הזה בגדול קורא לציבור, מה אתם רוצים לדעת? איזה תחקיר אורך, רוחב, גובה, על הכנסת, על הממשלה, בא לכם שאני אחקור? אני מודע לבעיות של זה, אני חושב שזה יכול לתת לי גם רעיונות פנטסטיים, כי שוב, לא רק שלא כל הידע נמצא אצלי, זה תומר אביטל בפייסבוק. עדיף שתיתן את המספר הטלפון, למה לא כל אחד רוצה... כן, כן, יכולים לשלוח יודעות אישיות, יש לנו גם וויקיליקס באתר שלנו. אז אני חושב שאתם צריכים לעשות לייק על זה, להגיע לעוד אנשים, אני חושב שאתם צריכים להגיב, ואתם צריכים... ואנשים שיהיו חלק מהתהליך של העבודה שלי כעיתונאי, לא רק כמקורות, לא רק כמגיבים, אלא גם כאורחים, כמציעים כיוונים, יכול עוד יותר לשלב אותם. בהקשר של הסדנה, כן. שאלה, אתה רואה מכל העשייה הזאת, אתה רואה איזשהו שינוי? כן. איזשהו שינוי בכל ההתנהלות של הח"כים? בהחלט, אם... כי התחושה היא שהכלבים נופחים בשיירה עובר. שמע, יש לי אינסוף דילמות על כמה... אני רואה את שתי הצדדים של שקיפות כל הזמן, איך מצד אחד זה נותן עוד דין לחשבון, מצד שני זה גורם לאיזשהו הסלמה ומרוץ חימוש. אני כן פרסמתי, אם תראה טור שבוע שעבר בארץ, זה בפייסבוק שלי, על כמה שהיום אנחנו בעידן יותר שקוף מאי פעם. זה ברור. וזה כבר הישג, ואני חושב שעכשיו זה השלב יותר של ההנגשה ועניין של הציבור, כדי שיהיה דין וחשבון כתוצאה מזה, כי לא... אתם יודעים, שאתה מפרסם את זה ששר התחבורה שלנו נהג 140 קמ"ש כדי להגיע לגלידריה, שאתה מפרסם שלוביסטים הטיסו בחקים, דברים שפרסמתי במחלקת עסקים, כשאתה מפרסם לסוף סיפורים וכלום לא קורה, אז זה יוצר המון תסכול. אני פשוט חושב שזה כי זה עדיין, הפוליטיקאים הצליחו ליצור מצב, משוואה בין תחקירים לצבע פוליטי. היום יש איזושהי משוואה שאם אני מפרסם משהו, אומרים לי כי אני מוטה או כי אני רוצה לקדם את זה. וככל שיהיה יותר דאטה בחוץ, אז זה יותר אובייקטיבי ויותר אני יכול להראות לא. זה פשוט, זאת המציאות. רגע, רק עם השאלות, אני רוצה לסיים ולהגיד שהסדנה, אני חושב גם צריך ללכת לכיוון הזה. וזה מה שאתם עושים בכנס הזה, ואני התחשבתי על דוגמאות כמו, הכוונה היא לשים את הקוראים, את הניזונים שלכם במרכז, לא רק דרך שימוש שלהם, בואו לפה, תתכנתו ותתנדבו, אלא למשל, אם אתה נכנס לתקציב הפתוח ואתה משלם X מיסים, אז אתה רואה בדיוק עוגה שלאן כל שקל שלך הולך מהמיסים, אבל מותמת אליך, אם אני משלם 4,000 שקל מס בחודש, יכולתי לראות בדיוק ש100 שקל הולכים לאופרה ו200 להתנחלות וכולי. או אם אני ספציפית סולד מכפייה דתית
ואני נכנס לכנסת, לכנסת פתוחה, אז היה מעניין אותי שישר יקפצו לי כל החוקים או כל התקציבים שקשורים לכפייה דתית. כלומר, איכשהו שהיוזרים, הרי היום גוגל יודעת עלינו, על כל יוזר הכל, יודעת הרי בשביל הפרסומות, אבל למה לא נצל את זה, אני לא יודע איך עדיין, לכך שהמשתמש נכנס אליכם או אליי או לא משנה לאן, אז הוא רואה את כל השקיפות שגילינו, אבל ישר מותאמת לפרופיל שלו. שאלות? כן. כן? יש לי שאלה. אתה בעיתון הארץ, אני מבין. גם, אני עצמאי. בעיתון הארץ יש לכם חלוקה הרי. כל עיתונאי יש לו משבצת. אתה במשבצת של משפט. אתה במשבצת של בריאות. מה בעניין שלך? באיזה משבצת אתה? אני עצמאי, יש לי שם בלוג. אני אפרסם 4-5 פעמים בחודש לפי החוזה שלי. אני בעיקר על שקיפות. זה אתה תכתוב על כל דבר? לא, לא, רק... אם יבוא אליך או שיגבילו אותך מישהו? לא, אף פעם לא... תקשיב, מה שיש בארץ זה פשוט מדהים. לא רק שהם לא מגבילים אותי, הם לא מתקנים את השגיאות כתיב שלי. זה עד כדי כך גרוע, או טוב, אני לא יודע. ויש דבר אחד שרציע אותך, כן, מישהו ש... כן? כאילו, מצד אחד הדברים ש... אני איתך. מצד אחד, הדברים שאתה עושה הם חשובים, וטוב שיש לנו מעקב ושקיפות, אבל איפה עובר, כאילו מצד אחד, גם ההרצאה וגם איך שאתה הצגת את זה, זה מדובר על נתונים. אנחנו משתמשים בנתונים לעיתונות, לצורך העניין. אבל הדברים שאתה מראה הם דברים מאוד... זה נראה כאילו אנחנו מגדירים מיהו האויב, ועכשיו אנחנו מנסים למצוא איפה האויב נופל, ואיפה שהוא נפל, אנחנו באים ומציגים את זה בתור הניצחון הקטן שלנו. ו... מה זאת אומרת? מי זה האויב? האויב זה פוליטיקאים. אוקיי. בתור זה שיושב, אני כאילו ראיתי את ההרצאה. כן. ואני דווקא מתחיל עם זה שאתה, מה שאתה עושה לדעתי הוא חשוב ומעניין מאוד. אבל זה כן איזשהו מקום, אני כן יוצא מהרצאה עם איזשהו, יש אויב, אני צריך לתפוס אותו, ואם התפסתי אותו, אז לבוא ולהוציא את זה החוצה. עכשיו זה קצת יוצר לי נוחות, כי מצד אחד אני רוצה לאהוב את מה שאתה עושה, אבל מצד שני אני קשה להתחבר עם זה ברמה של... אני לא רוצה להגדיר לי אויבים, אני רוצה לעשות עיתונאות שמבוססת על נתונים. כלומר, שמבוססת על... שנותנים לי כאזרח את ה-overwhelming הזה של הנתונים, ומנגישים לי אותם, נותנים אותם בצורה שניתנת לעיכול. כן. אבל זה נשמע... רק אני אסיים. כן. זה נשמע לי כאילו יש איזשהו סוג של... אנטי בצורה שבה אני מחפש את הנתונים, אני מחפש את הנתונים שלילים כדי להוציא אותם החוצה בצורה מעין או מגמתית או קצת פופוליסטית. ומעניין אותי ברמה האישית של האם אתה מודע לזה, האם זה באלף מאינטרס או מתוך איזשהו אג'נדה שלך, ושתיים, האם לכל הנתונים האלה, למשל החבר'ה שמצלמים בבתי קפה וכדומה, זה משהו שנגיד, אני מת לקבל את הדאטאבייס לזה, כאילו דבר כזה, אבל אם הדבר הזה הוא בשביל התמונה, או בשביל למפות עם מי הם נפגשים ומתי הם נפגשים ודברים, כי זה תחס הנתונים המעניינים. זאת התמונה של, הוא לחץ יד ואני רואה שמינית שתיים לתוך יום שלם שיכול להיות שעושה משהו לטובתי. אז רק להבין קצת יותר ממך. אוקיי, א', הסדנה, למשל עובד באובייקטיביות, נכון? בדאטה אין רע וטוב, אתה תשפוט. אני לא ככה, אני לפני שנתיים הייתה נקודת שבר שלי האישית מול הכנסת, שהם הפילו חוק שאני עזרתי לכתוב, שביקש לחשוף את המניות של חברי ועדת הכספים, וכשהם הפילו את החוק הזה, שראיתי את כל החבר'ה הטובים של יש עתיד והבית היהודי, באים לכנסת ומצביעים נגד חוק, שאגב, במערב זה נהוג שאם יש לחיים את הנבחר ציבור שמשפיע על מניות, נגיד חברת הספים, אז המניות האלה יהיו פומביות, או שיאסור לך להחזיק על מניות. אז כשהם הגיעו למליאה והצביעו בעד זה שהם יוכלו להמשיך להחזיק מניות בצורה חשאית, אני לא יודע אם אתם מודעים לך, זה המצב היום. אז אני התחלתי לקחת את זה אישית, אמרתי, אוקיי, הם לא רואים, יש שם ח"כים מדהימים, מי שרוצה שיבוא אליי ואני אמנה אותם אחד אחד, אבל הכנסת כמוסד אכזבה אותי. מה? הם לא מקפיאים את החשבון, מוצאים את זה כמו ראש הממשלה? שרים. שרים מעבירים לנאמנות עיוורת. כשהם עשו את זה, אני כל כך התאכזבתי, והבנתי שאני לא יכול יותר לבוא בטוב, שהציבור ילחץ עליהם לחוקק חוקי שקיפות. אגב, זה האנד גיים שלי. שחוקי שקיפות, אני אהיה מיותר, כי זה יהיה אוטומטית הכל בחוץ. יומנים, מניות, נכסים, זיקות, כל זה. ואני, שוב, אני ממש לא רוצה שיחשבו שהכנסת רע, אני בעד לחזק את הכנסת מקצועית.
אבל אתה יודע, כשאנחנו חוסים שוב ושוב, רק כשבו שבר הראיתי דוח שמראה שהוועדות של הכנסת פועלות בעידן האבן, אגב הנגשה, הן פשוט מתעדות ומתייקות בשנות ה-80, והכנסת כתוצאה הסתירה את הדוח הזה, הביאה את הסופות שכר, כעסו עליי עוד יותר, ביטלו את האישור כניסה שאין לי, ואני אומר שכל זה קורה, אז אתה, אז איך אתה רוצה להיות, מה אתה רוצה שאני אגיד באדם? כלומר, הם שוב ושוב מראים שמסתירים איפה שרע, בצד שלי הם עכשיו מקדישים 12 מיליון שקל לקמפיין לשיפור תדמית הכנסת, זה הפתרון שהם מכרו, 12 מיליון שקל לשיפור תדמית הכנסת מקנה התקשורת. הסברה. זה האיפור, מה? הסברה. כן, הסברה, במקום ליישם את הדוח נגיד, שכתבה אותו חברת ייעוץ חיצונית שהכנסת הזמינה. אז כן, אני מוטה ואני מקווה שלא כולם, אני אגב, אני עדיין אופטימי, אני מצטער שזו התחושה שיצאת איתה, אגב, אני אנסה להיות. אני רוצה להשתנות, כן. אני חושבת שאין לנו זמן לעוד שאלה. אוקיי, אחרי זה, תודה, רבה. רק רציתי קריאה לפעולה, חוץ מלסדנה, אם יש פה, זה כבר במניין האישי שלי, ואני מרשה לעצמי להגיד את זה כי הציבור ירוויח מזה. עשינו, אנחנו יצרנו אקסל שנמצא באתר שלנו עם כל המידע שאנחנו אוספים, אגב, תמונות, זה יהיה שם בהמשך, כל הנכסים, איך הם הצביעו על חוקי שקיפות, כל התחקירים שאנשים אחרים פרסמו, אנחנו רוצים שעל כל חלק יהיה פה את כל המידע וכל אחד יוכל לשפוט בעצמו. ומה שאני מחפש עכשיו זה מתכנתים, גרפיקאים, משהו שהפכו את זה לאיזשהו אתר שאדם מהיישוב יוכל להבין מה קורה פה. תודה.